מה שאתה הולך לראות עכשיו, רבותיי, תסתכלו טוב, תסתכלו טוב. אין לי מה להגיד על זה. זו ארצנו כיום, מאוד עצבנית, מאוד מתוחה. מה קורה כשמישהו עובר ליד מישהו ובטעות נוגע בו? הבלות, אופה, נגע. בטעות. מעכשיו. זה אמיתי, זה בריל טיים. כל מה שאתם רואים... זה מטורף. יאו, ערדי, יאו, יאו, ערדי. הכל מהכתף, שימי לב. עכשיו תראי, יש פה צעירה שהיא באה להפריד, היא ניגשת אליהם. על מה רבים? איך מי החליט שהוא לטובת מי? מה קורה שם? לא יודע, תסתכלי את המאומת אלוהים הזאת. מי בעדנו? מי נגדנו? זה איזה פיצריה באיזשהו מקום. לראה לי איזה מפסים, הוא הרביט פעם אחת לחבר'ה של אלה ופעם אחת לחבר'ה של אלה. ככה. סתם. ככה, בואי תראי איך זה התחיל, חבר'ה, זה סתם, תסתכלו, אני אפילו לא נפעם מזה, אני לא נרגש, אני אומר זה נורא, אופה, הופ, זה הכל. קורה לי 20 פעם בקניונים. זה הכל, זה הכל, שימי לב, טח, הצעירה פה חטפה בומבה ישר בפנים, הנה היא הולכת לשם, היא תלפה, אגב, היא שוכבת על הרצפה, היא תלפה, מעליה, הם זורקים כיסאות, חבר'ה, זה אמיתי. פיצריה בחדרה. המשטרה, אגב, מה שכל החוליגנים האלה לא ידעו זה שיש שם מצלמות אבטחה שמתעדות את הפועלם. לבונים נורא הם לא. והמשטרה לכדה, אפשר לזהות פחות או יותר, ונעצרו אתמול, ונקווה שימוצא איתם הדין. ומכאן...